בוקר טוב, 1 באפריל שמח. אין לנו מתיחה. אני ממש חשבתי טוב טוב ולא עלה לי שום דבר להגיד, כי נראה לי שהחיים בכלל הם מתיחה אחת גדולה. ואולי זה מטרה של הערוץ הזה, לחשוף את האבסורד. נכון? אנחנו אנטי 1 באפריל כזה קצת. כי נראה לי שבכלל העולם הוא כאילו בדיחה אחת. יש כזה שיר של BG's, I started a joke and the whole world was laughing, but the joke was on me. ככה אני מרגישה הרבה פעמים. כן, שמספרים איזושהי בדיחה ואני מרגישה שחיים ממש אבסורד. לכן החתול שלי הוא בעצם קוראים לו סמואל בי קאט. סמואל בקט, אבי תיאטרון האבסורד. אז בואו, מהאבסורד אנחנו מחפשים בכל זאת איזשהו היגיון בחיים, נכון? אז The Language of Letting Go של הדוד הנס, לזכר הדוד הנס היקר, שקיבלתי אותו בנישואה, ששלח לי את זה. איך להשתחרר ממערכות יחסים אלימות? זה די מעשה אצילי שהצד השני תומך בבן אדם, דבר מאוד יפה בעיניי, לא מובן מאליו בכלל. אז בואו נראה, הראשון לאפריל, מה אומרים? Going easy, go easy. אולי אתם מרגישים שאתם צריכים ללכת קדימה, אבל אתם לא צריכים כל כך קשה. תנסו ללכת בשלווה. אל תהיו כל כך אל תמהרו. בשום יום, בשום שעה, בשום זמן אתם חייבים לעשות יותר מאשר אתם יכולים לעשות בשלווה. התנהגויות נמהרות הן לא הבסיס לחיים, דרך חיים חדשה. אל תמהרו להתחיל. תתחילו, אבל לא, אל תכריחו את ההתחלה אם זה לא הזמן. התחלה תגיע מספיק בזמן. סליחה, תרגום סימולטני מיד. תהנו מהאמצע, תהנו מהלב העניין. אל תמהרו לסיים. כמעט סיימתם, אבל תהנו מהרגעים האחרונים. תנו לקצב לזרום. תתקדמו, אבל עשו את זה בעדינות. בשלווה, תהנו מכל רגע. והתפילה היא היום, אלוהים או כוח עליון, עזור לי להתמקד על קצב שלווה מאשר קצב נמהר. וואו, מישהו כתב את זה ממש כנראה ביקר בתל אביב. אני צוחק את זה. אני אתקדם בעדינות, לא במהרה, לא ככה בזיזות, או בקצב מהר מדי, תעזור לי להשתחרר מהצורך שלי להיות חרד ומרגיש ככה שחייב לפעול במיידית. תעזור לי להחליף את זה בצורך להיות בשלווה ובהרמוניה. טוב, יש לי משהו להגיד על זה. יש לי משהו להגיד על זה. לפעמים אנחנו צריכים פשוט את הפלסטר להוריד במהרה ולא בלאט. זו המחשבה שלי. מצד שני, כל מה שעושים נורא נורא מהר, easy come, easy go, אז למשל דיאטות. כמה מכם התנסו מדיאטות מאוד קיצוניות, שאחרי כמה זמן אני למשל ניסיתי לא לאכול לחם, עכשיו פסח ואני באמת לא אוכלת לחם, כי אני חושבת שזו הזדמנות טובה באמת לתת למערכת שלי להירגע מהלחם, מהגלוטן קצת. אבל אם אני אהיה יותר מדי קיצונית, אחר כך אני אוכל לחם שלם. אז כרגע אני חושבת איך אני אתחיל לאכול לחם, אבל הכל במתינות, כי אני שמתי לב שלחם גם לא טוב לי. הרבה אנשים מרגישים את זה, שזה נורא מנפח. לפעמים זה גם דבר טוב, אבל מה יותר טוב עם לחם עם חמאה ושום, אה? אז אני חושבת שמאוד חשוב לא לעשות דברים קיצוניים, אני מבינה.
מצד שני, לפעמים יש לכם פלסטר על פצע וצריך להסיר את הפלסטר מהר, לא לאט. זה כואב יותר כשעושים את זה לאט. וזה במערכת יחסים לגמרי ככה. אם יש לכם מערכת יחסים מאוד מאוד רעילה, וזה שנים של טפטוף טפטוף או לא שנים, אתם פשוט צריכים באמת לחתוך. כי אחרת הספק בה מחלחל, וככה אנשים נשארים תקועים הרבה זמן. אז לכן אני לא כל כך מסכימה עם מה שנאמר, אני רק מסכימה עם זה שצריך לעשות הכל ככה, שבפנים להרגיש שלווה, לא להרגיש ככה, לא לעשות את זה על אדרנלין רע, שאני שמתי לב שיש לי הרגל שאני רק עושה דברים כשכאילו ממש יש דבר קיצוני, כשיש, נגיד אני רק מנקה כשיש לי חלוך קיצוני, או משהו קיצוני אז צריך לפנות את המקרר, לא מחכים וואי, וואי. היום אנחנו לא כל כך רבים. זה כלב כזה מתוק, די. די, לא להיות מחשפות. אז לפעמים אנחנו צריכים, אנחנו מתרגלים, לעשות דברים רק כשאנחנו עם הגב על ה... כאילו כבר אין לנו ברירה, כמו לנקות מקרר שכבר מתונף מדי, או דוגמה הייתה לי, את הדירה כשכבר ממש ממש אין ברירה. או כמו לעשות התעמלות רק ש... יש לה פיזיותרפיה רק שהגוף שלנו כבר מתפרק, ולא לעשות התעמלות באופן עקבית. כי להיות עקבי זה משעמם, נכון? אני שמתי לב שיש לי התנגדות גם להיות עקבית, ואני מנסה לגוון את זה, אבל אני כן מנסה שתמיד תהיה לי את ההתעמלות הזו, על מנת למנוע. ואותו דבר עם דיאטה. שיש דברים שאני אומרת, אוקיי, אני התייעצתי גם עם נטורופתית מהממת, והיא אמרה לי, פשוט מאוד להרשות לעצמי לפעמים את השוקולד הקטן הזה, פיסת שוקולד קטנה או משהו. לא חייבים להיות קיצוניים ולהוציא לגמרי את השוקולד מהחיים שלנו, כי אז אנחנו זוללים את כל הממרח שוקולד, ולא את המצות. אז המטאפורה של דיאטה, חוץ מהיותה גם נכונה לחיי יומיום, היא גם מתאימה בכלל, שבאמת לא צריך לעשות שום דבר מלחץ, כי אז אנחנו... אוי, אני חייבת להוריד משקל, אני חייבת להוריד משקל, ולא, לא, לא חייבים לעשות הכל ב... ובאמת המחקרים מראים שכל הדיאטות יו-יו האלה, שעולים ויורדים, זה הקיצוניות ישר מורידים, ואחר כך מעלים את זה. ואותו דבר, כל דבר בחיים. עכשיו יש לי כמה הערות, משהו שמתרחש באינטרנט כיום, כרגע. המדיה, יוטיוב, מוצפים בסרטונים על מייגן מרקל, ואני פשוט הגעתי לרוויה. באיזשהו שלב אני התמכרתי, אני חייבת לומר. יש לי סיפור ארוך עם משפחת המלוכה, יש לי דודה אנגליה, וכן, סבתא שלי זה עליי לתמיד עיתונים כאלה, בגרמנית אמנם, אבל בתי המלוכה, ו... הילדים שלי שייכים ללאום, שיש שם בית מלוכה, אירופאי, לא אנגליה, אבל זה בית מלוכה שקט כזה, ולא לא בולט לעין בדברים יותר מדי. ובית המלוכה האנגלי גם כן הוא מנסה לשמור פרופיל נמוך, זה אנשים מאוד עשירים, שאנחנו כולנו שואלים למה הם בכלל המשטר הזה ממשיך. ויש ויכוחים לכאן ולכאן, אני שמעתי שדווקא במקומות שיש מלוכה, אז המדינות הן מדינות יחסית מתפקדות. אני לא יודע אם יש קשר, בכך, אבל כן, נורא מוזר שיש בכלל מלוכה בימינו. כל השילוב של דמוקרטיה ומלוכה מוזר. זה במאמר מוסגר, לעצם העניין. כל התשומת לב שהמייגן מרקל הזאת קיבלה, זה פשוט בלתי פרופורציוני. היא טענה לטענת גזענות. עכשיו, אתה צריכה לברוח לקליפורניה ולחיות בבית של אפריקני-אמריקאי מיליונר? ולחיות על חשבונו כדי לקבל אומץ לדבר? הרי לא יודעת, לא נראה לי שהחזיקו אותה שם באזיקים. נראה לי שהיא דווקא נהנתה מאוד, היו לו טיולים לאוסטרליה, לדרום אפריקה, וקיבלה יחס שסביר להניח שבתור כוכבת סדרה היא לא הייתה מקבלת, למרות שקיבלה גם כן. אוי, מסכן, כלב צלע. אז שיהיה בריא, מסכן, כן. אז הקטע הוא שבאמת,
למה כל כך זכתה מייגן מרקל לתשומת לב? אז יש את אופרה, ווינפרי, שלדעתי מזמן מזמן אני כבר הערכתי את הקטע הזה שהיא מאוד מאוד לא בן אדם אמיתי ואותנטי. קודם כל, כל ה... מצד אחד, יש לה הרצאות נהדרות על הנשמה, Soul Sundays וכל מיני דברים, אבל הכל כזה בעטיפות כאלה של, לא יודעת, משהו בה מאוד לא אותנטי. ומה שהיא עשתה בריאיון הזה, זה פשוט לא היה ריאיון, זה היה לתת מונולוג למישהי שהיא מאוד מאוד חושבת רק על עצמה, בתקופה שבאמת העולם צריך אנשים שקצת חושבים על אחרים. ומה חשוב מאוד להגיד, יש עכשיו תראה משפט מאוד חשוב של ג'ורג' פלויד. עכשיו זה משפט מאוד מאוד מעניין, מדוע? מצד אחד יש לנו בן אדם עם עבר פלילי נוראי, נוראי, שדד אישה בהיריון, מה יכול להיות יותר גרוע מזה? מכור לסמים, מכור לסמים, ישב בכלא אבל שנים רבות, די הרבה אני חושבת הוא יושב בכלא, והשאלה היא, האם יש מקום לשוטר להוציא להורג בן אדם? עכשיו, אני לא מדברת על מקרים יוצא דופן, כמו שהיה עכשיו עוד פעם מקרה שבן אדם מעורער, שהמשפחה ביקשה עזרת המשטרה, והם ירו בו בראש, או ירו בו במקום שירג אותו מיד. טוב, אפילו בעלי חיים, לא אומרת אפילו, בעלי חיים בשבילי זה אותו דבר, בעל חיים שמתפרע, מנסים לראות בו חץ שירדים אותו, לא יהרוג אותו, מנסים לכבד את החיים, ולקחת בן אדם שלא, אין לו נשק, לא ניסה להתנגד, רק בגלל שהוא גדול ואפריקני, ועכשיו, היה גם רקע שם, יש שם איזה סיפור עם השוטר, שהוא הכיר אותו, והוא היה גם איש הבטחה. עכשיו, בן אדם שהיה איש הבטחה, אז סביר להניח שהם בודקים את הרקע שלו. עכשיו, אם אתם בודקים את הרקע של הבן אדם, ואתם לא מוצאים שהוא מסוכן, הוא הרי איש הבטחה, הוא אמור להיות אחראי על ביטחון של אנשים במועדון לילה, כן? לא אומרת שזה תפקיד הכי יוקרתי בחברה, אבל הוא היה איש הבטחה עד למשבר הקורונה. ואז אני יודעת מה הוא עשה, בכל אופן הבן אדם לא היווה איום, וזה הכי חשוב. והאם השוטר השתמש בכוח בלתי פרופורציוני? אז זה מה שבמשפט מראים, שכן. אבל ההערות באינטרנט איומות. מצד אחד אני גם... חושבת שזה לא אמור להיות בן אדם שהוא דמות גיבור, אבל מצד שני, צריך לחשוב מה בעצם העניין, זה לא עניין של הגזענות, העניין הוא של הפעלת כוח בלתי פרופורציוני של שוטר שאמור להגן על אנשים, והיה שטר מזויף, הבן אדם, אוקיי, הבן אדם היה תחת השפעת סמים, אבל כמו שאנחנו מכירים את ארצות הברית, וכמו שאנחנו מכירים גם דרך אגב את תל אביב, יש פה הרבה אנשים שלוקחים סמים, דרך אגב. יותר ויותר אני מריחה ריח של מריחואנה הרבה פעמים במקומות, עוברת על בית קפה, זה נהיה כבר חלק מאוד מקובל. ובאמת השאלה היא מה ההבדל בין אלכוהול לבין נגיד מריחואנה. עכשיו, יש סמים שהם באמת גורמים לאנשים להתנהגות אלימה ומסכנת את הציבור, זה אני מבינה. אבל הבן אדם היה כבר באזיקים, זה חשוב לציין, הוא היה באזיקים, הוא לא התנגד, והוא פשוט במעשה של הוצאה להורג. כמה זה היה? 7 דקות או 9 דקות? 1 מה-2. הבן אדם הזה הוחזק כשהוא לא יכל לנשום כמו שצריך. והוא, איכשהו ישב עליו, זה פשוט המראה הזה נחרט בי בתור משהו מזעזע. אני מאוד מכבדת את המשטרה, ויש לי גם ביקורת, ואני חושבת שזו הזדמנות של החברה לשאול שאלות לגבי המשטרה, מי הם מגייסים ומה. אני יכולה להביא מקרה פחות גנורה, אולי, שיש פה בחורה שללא ספק היא תחת השפעת משהו, החזיקה כלב על הגג, במשך למעלה משנה הייתי מתעוררת באמצע הלילה לנביחות, נביחות אימים, הכלב סבל ללא ספק, אבל לא הייתה התערבות של העירייה. מחזיקה אותו על גג, אני בטוחה שלא רק לי זה הפריע, אבל אולי אנשים אחרים מצאו דרך להתעלם מזה. אני חייבת עברור. אני בן אדם שחייבת שיהיו לי חלונות פתוחים, יש לי גם בעלי חיים, אנחנו נושמים, אנחנו צריכים אוויר. עכשיו, מה שחשוב להגיד, מה זה הדבר הזה?
מה שחשוב להגיד, הייתה מסיבת גג, ערב חג, לפני ערב חג, סליחה, יום שישי, מ-6 בערב עד כמעט חצות, כי החוק אומר עד חצות מותר להרעיש, אבל גם החוק אומר תלוי איזה כמות רעש. צרחות אימים. עכשיו, למה בן אדם צורח? בן אדם באופן, נגיד בן אדם שמח, אני יודעת, אני לא בן אדם, לא, אני זוכרת את עצמי בתקופת הנעורים, טיפשס, צורחים פעם אחת, שתיים, שלוש, אבל סליחה, 5.5 שעות של צעקות בלתי נפסקות על גג באוויר הפתוח, כשזה הכל נכנס אליי לדירה, והכלבה שלי פה היו לה ממש תגובות פחד. תגובת משטרה, ניידת הגיעה, אני עשיתי סיבובים, לא רציתי להזדהות כי הבחורה אימה עליי, אז עם המקרה של הכלב פשוט אימה עליי, יכולתי להגיש תביעה נגדה, אבל אתם יודעים מה? יש לי יותר דברים אחרים לעשות בחיים, והבנתי שיש לה איזשהו גב מאוד חזק, שמחזיק אותה שם על הגג. בחורה לגמרי, לא הייתי מאחלת לגדול סונאי שיקבלו אותה כשכנה, למזלי הרב לא בבניין, אבל מספיק בבניין השכן. עכשיו, תגובת משטרה, משטרת ישראל, כלום. עכשיו, הרעש הזה הוא פשוט מהווה רעש ברמה, אני יש לי קול רם, אבל תשמעו, רעש זה רעש, וזה היה צרחות אימים במשך 5.5 שעות, שהייתי צריכה ללכת עם הכלבים בחוץ, כי זאת היא ממש, הכלבה המבוגרת שלי ממש סבלה. ממש סבלה, היו לי ממש רעידות בכל הגוף. פשוט סבלה, וחשבתי שהיא כבר לא שומעת טוב. אבל כזה רעש אי אפשר היה להתעלם. איפה כל השכנים? איפה כל השכנים? לא. אחד לא אומר כלום. תקרית זו, שקצת תכזבה אותי, בלשון המעטה, שמשטרת ישראל יכולה להגיד זה רעש ממש ברמה בלתי סבילה, סבירה. מקרה של, אוקיי, יום ראשון התאוששנו בשבת, היה שקט, ליל הסדר היה שקט, יום ראשון בערב, לא, זה היה יום שני, יום ראשון או שני? יום ראשון בערב נדמה לי. אני מנסה לזכור את העובדות. יום שני, סליחה, יום שני בערב, חול המועד, פסח. יש פה בית כנסת קיצונים של מתנחלים, והם פשוט, אני לא הבנתי מה קורה, רמקולים, הבית רעד מרעש, אני יוצאת, כל הרחוב הראשי פה חסום, הרחוב השני חסום, מכוניות תקועות, ולמה תהלוכה אימים, של במה כזאת, עם כל מיני צבעים וכתר מפלסטיק, ושאגות אימים ברמקול, אלוקים, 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 שאגות אימים. עכשיו, היה בזמנו תלונות על מואזין. עכשיו, אני לא גרה ביפו, אבל כל פעם שאני הולכת ליפו ואני שומעת מואזין, זה רק צלילים נעימים, זה צליל נעים, זה לא צליל כמו הרמקול הזה, אבל אני מתאר את עצמי שאם הייתי גרה שם, והיה לי גם כן את הרמקולים עלי, כל 3 פעמים, כמה 5 פעמים ביום, זה היה משגע אותי גם. והצליל תמיד נשמע הרמוני, וזה שיר, וזה פיוט. עכשיו פה לא היה פיוט, פה היו זעקות, אלוקים, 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 צרחות אימים, ברמקול בדציבלים, שהיו מעל ומעבר, מעל ומעבר למה שסביר. לא, פניתי לעירייה, לא שמעתי תגובה עד עכשיו, היום יום חמישי, נראה מה יהיה. זה לא פעם ראשונה, מאז שהם עברו לפה רעשים בדציבלים. מה זה חגיגה בשבילהם? רעש גדול. עכשיו יש להם חבורה של אנשים שתומכים בהם. מספקת להם תעסוקה, לשיפוץ דירות פה. זה אנשים, האחראי על המרכז הזה, שהם קראו לזה בתך מרכז רוחני, שזה מאוד מתאה, מרכז להתפתחות רוחנית. והציגו את עצמם כמטפלים, שזה גם מאוד מעניין. בן אדם לא שירת בצבא, והוא התגאה בזה אפילו בפני מישהו שאני מכירה, הוא סיפר לו, לא גויסתי לצבא כי אני קיצוני מדי, דעותיי קיצוניות. עכשיו אני מכירה הרבה אנשים שהתגייסו לצבא, ועדיין אני לא הכרתי בן אדם שאמרו לו, אל תתגייס כי הדעות שלך קיצוניות מדי. ככה שזה צריך להיות באמת קיצוני. ספורש. דבר נוסף, אם מסתובבים פה באקראי ומדברים עם אנשים, יש פה באופן אקראי, אקראי, סליחה, אני דגימה אקראית, מדברים עם אנשים, יש פה אנשים
שרתו באזור הזה של יצהר וספגו אלימות רבה מצד האנשים שגרים שם. ככה שזה לא עיתונות. יום אחד אני רעיין באמת אנשים, אני אסוף כמה בחורים, אני שאל אם הם רוצים לדבר, והם יספרו מה הם ספגו מהמתנחלים היהודים המקסימים האלה. אם זה אבנים, ואם זה גידופים, ואם זה כל מיני דברים. שהם בצלך הכל חיילים שמשרתים בצבא, ועושים את חובותם. שלא לדבר על השכנים שלהם, שסובלים מהם רק בגלל שהם לא יהודים. בן אדם נולד לא יהודי, והוא שכן שלהם, אז משום מה סופג אלימות, עוקרים לו את העצים וכו' וכו'. למה? ואחר כך לאנשים כאלה יש ייצוג בכנסת. עכשיו, השאלה אם לגוף גזעני צריך להיות ייצוג בכנסת, האם יש לנו באמת בעיה שאין מספיק קול לגזענים? האם זו הבעיה של החברה הישראלית? אין מספיק ייצוג לגזענים. או שמה, יש פחות ייצוג לאנשים שסובלים מהם. אני בהחלט רואה בעצמי קורבן בזה שכל פעם שיש חג, הרמקולים והצעקות שהם עושים, שלא לדבר על זה שהייתי צריכה להיאבק שנה וחצי, ואני לא ניצחתי, מישהו אחר עשה את זה בשבילי, שלא ישחקו כדורגל בכניסה לבניין בשבת, שזה דבר שצריך להיות מובן מאליו. אבל מה קורה עם אנשים שהם גזענים? אין להם בכלל גבולות, הם מרגישים חוש כזה שהכל מגיע להם. אם זה השוטר הזה שהחליט שמגיע לו להתעלל בבן אדם בגלל שהוא לובש מדים, ואם זה בן אדם שמרגיש בגלל שהוא נולד לשבט מסוים, אני לא יודעת מה, DNA, אין לי מושג מה הסבר לזה שהוא מרגיש עליון לגבי בן אדם אחר. אין לי מושג מה גורם לבן אדם להרגיש שבגלל שהוא נולד במשפחה מסוימת, בדת מסוימת, במוצא מסוים, הוא מרגיש עליונות. עכשיו, מה שנורא משעשע אותי, אבסורד כמובן, לא משעשע אותי, אבל משעשע אותי בזה שאני ככה מגחכת, זה שאני רואה תופעה בחברה הישראלית של אנשים שמאשימים אותי למשל, שאני מתנסית, שאני חושבת עצמי. והאנשים האלה הם אנשים שאני לא חושבת שהם גדלו במעברות או משהו, ניתנו להם הזדמנויות והם בחרו לא ללמוד. הם לא רצו ללמוד, אוקיי? לא כולם מתאימים ללמידה, לא כולם מתאים להם ללמוד. אבל אם אני נמצאת במוסד חינוכי, ויש לי איזשהו מעמד שאני אחראית על משהו, והבן אדם השני הזה לא, זה לא קשור למוצא שלי, זה לא קשור לאיפה ההורים שלי נולדו או מה, זה קשור בזה שאני למדתי, ואכן לא למדתי מספיק, כי כאמור, לא השלמתי תעודת הוראה שלמה, למרות שני תארים. אבל יש לי דרך התנהלות מסוימת, ויש לי ערכים מסוימים, שהם למשל חוסר סובלנות לאלימות כלפי ילדים או חסרי ישע, יש דרך מסוימת של מדברים, ואני לא יכולה לסבול שמדברים בצורה לא נעימה לילדים, אין שום סיבה לצרוך על ילדים, ממש לא, ממש ממש לא, אבל אם אנשים לא עוברים שום הכשרה, שום הכשרה, שום קורס אפילו, חוץ לארץ, בן אדם שעובד בתור מטפל, מטפלת בילדים, יש אפילו קורס הכשרה, ומלמדים אותם כללים, בישראל אין, התחום ממש פרוץ. עכשיו, למה זה מוביל אותי לכל זה? שיש בחברה הישראלית, גם כן, כמו מגן מרקל, אנחנו קורבנות, אני לא אומרת שזה אנשים ממוצא מסוים, זו קבוצה מסוימת, שבמקום לקחת אחריות על זה, שהם בחרו לא להיות משכילים, או לפעמים זה אנשים כן משכילים, אבל יש להם איזושהי בעיה. הם החליטו שמגיע להם, בגלל שהם קורבנות, מגיע להם מעמד מסוים, מגיע להם משרה, מגיע להם, מגיע להם, מגיע להם. ומגיע להם במיוחד להתלונן המון, להתלונן. ויש גם עוד קבוצה שמגיע להם בגלל שהם נולדו יהודים. בגלל שהם נולדו יהודים, מגיע להם לעבור על החוק. מגיע להם לעשות מה שהם רוצים. אותה בחורה על הגג, אילו הייתה במוצא מסוים שלא אהוב על גזענים בישראל, לא הייתה עושה את המסיבה עם הצרכות האלה. כי יש לה גב, יש לה איזושהי מאפיה מאחוריה. ובחוץ לארץ הגעתי למסקנה שלכולם יש מאפיה.
ואחת הסיבות שרציתי לעזוב את החוץ לארץ שלי, זה היה המאפיה, תחושה שאני לא שייכת לשום קבוצה, אינני שייכת למאפיה היהודית, אין לי הזדהות מוחלטת כרק יהודיה, אני יותר מאשר יהודיה, אני גם חובבת בעלי חיים, אכפת לי מאקולוגיה, אני צמחונית, אכפת לי מערכים של זכויות אדם ובעלי חיים, והקבוצה היהודית לא מכסה את כל התחומים האלה. ועשיתי טעות שבאמת ניסיתי להשתייך לקבוצה, והבנתי שזה לא הולך. בן אדם שהוא חושב, בן אדם שהוא מלומד, הוא לא יכול להגביל את עצמו לקבוצה מצומצמת, שפועלת רק בשביל זכויותיה. זה ההבדל בין הבן אדם שהוא למד והוא מסתכל על החיים מנקודת מעוף ציפור, ובן אדם שחי בצמצום ומזדהה לחלוטין עם הקבוצה שלו, עם המוצא שלו, אני תימני, אני פולני, אני אשכנזי, אני אישה, אני גבר, ולא חושב מעבר לזה על מה מעבר. האם אתה, בגלל שאתה גבר, מגיע לך זכויות מסוימות? האם בגלל שאת אישה, אוטומטית, מותר לך להתנהג בצורה מסוימת? אותו דבר גבר? אז פה יש פה הרבה שאלות של תיאטרון האבסורד שהוא חלק מהחיים שלנו. אז אני ממליצה לראות את המשפט הזה שהוא משודר חי בערוצים, ובמיוחד לראות בפוקס ניוז הערות מזעזעות של אנשים כלפי הבן אדם הזה, שבאמת, לראות אותו שוכב על האדמה כששוטר מעליו, זה פשוט מזעזע לחלוטין. במיוחד ההיסטוריה של אפריקנים, אמריקאים בארצות הברית. אז יש כאלה שאומרים, הם לא קורבנות, יש להם בחירה, אבל אתם יודעים מה? כשבן אדם לוקחים אותו בכוח מהארץ שלו, ומביאים אותו לתרבות לגמרי שונה, והופכים אותו לעבד, משעבדים אותו, ויש היסטוריה כאובה מאוד של אלימות כלפי אפריקנים, אמריקאים, ואחר כך שוטר שבמקרה או לא במקרה לבן אור יושב עליו, כשהוא כבר לא התנגד גם מתחילה, עומד עליו, ואחר כך אנשים כותבים הערות מעליבות, ואומרים כמה שמגיע לבן אדם הזה, מגיע לו, מגיע לו, מגיע לו. תראו, אני לא בעד אנשים שהם נרקומנים, בהחלט, הבן אדם האחרון, אני ממש לא, אני מכורה רק לקפה, אבל, וגם זה אני, דרך אגב זה דיקאף, אני מנסה להפסיק. אני רוצה רק לומר, זה היה בהערה מוסגרת, שאין שום סיבה ששוטר ייקח את החוק לידיו ויוציא להורג בן אדם, אלא אם כן הוא מרגיש איום על חייו. ובן אדם הזה לא היה לו שום כלי, הידיים שלו היו באזיקים, והיו שם ארבעה שוטרים, נדמה לי ארבעה שוטרים, ואנשים התחננו, והייתה שם גם מישהי שראתה את זה במצלמות, מישהי שעובדת עם המשטרה, והיא פשוט, אנשים התקשרו למשטרה, להזיק משטרה על המשטרה, שזה באמת צריך לעשות. אולי פעם הבאה גם שהמשטרה לא תעשה את העבודה, אני גם אקרא למשטרה על המשטרה. עכשיו, מה שאני מדברת זה מקרים לא של אלימות אולי, לכאורה. אבל כשיש גוף קיצוני שהוא בא, תופס מקום, ופשוט אין לו שום גבול, לוקח רמקולים וצורח אלוקים אלוקים בצורה ברברית, סליחה שאני אומרת את זה, בלי שום מוזיקה, בלי שום... פשוט צורח ברמקולים אדירים, עוצר תנועה ורוקד לו עם ספר תורה, זה בשבילי ממש הכפשת שם התורה, וזה בשבילי ביזוי היהדות. היהדות היא לא, יש את המאמר דברי חכמים בנחת נאמרים. אני חייבת לומר שאיבדתי שליטה ואמרתי להם מה שאני חושבת עליהם, במשפט אחד. כי כשניסיתי לדבר עם שכנה שממש סבלה מזה גם מהרעש של הקיצונים האלה, בשכונה שלנו, התפרצה אישה לעברנו, לבושת מכנסיים, והתחילה לצרוח עלינו, לגדף אותנו. וזה פה בעיה, בעיה מאוד גדולה של הידרדרות חברתית קשה. אני חושבת שכולנו צריכים מאוד מאוד להסתכל על הבדיחת 1 באפריל שקורית לנו במדינה, כשגוף קיצוני, גזעני, ופירוש
לפי כל ההגדרות של מה זה גזענות, שאומר רק בגלל שבן אדם נולד למוצא מסוים, יש לו זכויות להפר את החוק, לעשות מה שהוא רוצה, לפגוע בבן אדם אחר שלא מאיים עליו. רק בגלל שהוא ממוצא אחר. שלקרוא לאלימות נגד קבוצת אנשים, רק בגלל שהם ממוצא מסוים. אז פה יש לנו בעיה. לא כל הערבים בישראל הם שייכים לארגון טרור דאש. מדוע אם כן להכליל אותם כל הזמן בהכרזות מזעזעות גזעניות? זה בן אדם שראוי להיות חבר כנסת? אז יש פה איזשהו חיקוי של העולם המערבי, ששם יש גזענות באמת בפרלמנטים שלהם. ואנחנו אבל נזעקים ואומרים, אוי, אנטישמיות עולה באירופה כי יש נאו-נאצים בפרלמנטים האירופאיים. ומה פה? איך זה ישפיע לטובה על ילדינו כשיש לנו, זה הנציגים שלנו? שלגזענים, אנשים שקוראים לאלימות נגד אנשים רק בגלל שהם נולדו. נולדו, בן אדם נולד. נולד ככה. הוא נולד בתור לקבוצה מסוימת, אתנית. זה לא אומר כלום עליו, זה לא אומר שום דבר על דעותיו ועל בחירות שלו בחיים. והם מכלילים אנשים, והם קוראים להסתה ואלימות נגדם, והם יושבים לנו בכנסת. וזה צריך לה... ממש כל מי שדואג צריך להסתכל מה קרה בארצות הברית, איך הגזענות הביאה לשוטרים, וגם בישראל יש מקרים כאלה. אבל באמת, להפסיק לתעתע מתחת לשטיח את כל הדברים האלה, ולא אומרת שהם לא תשנו בלילה ותחשבו כמה שקשה העולם הזה וכמה שהוא מלא בגזענות, בכלל לא. אבל שבאיזשהו מקום תהיו פעילים ולא תהיו פסיביים, ולא תקבלו את האלימות הזאת, אם זה ברמקולים, זעקות. זעקות ברמקולים בשכונה שלנו, או מסיבות, שעלו עוול בחפנו, אנחנו לקודים בדירה, ולא מסוגלים, אין לנו ברירה, חייבים לצאת מהדירה ולברוח, בגלל שמישהו החליט שבא לו לצרוח על גג. ואנשים שצורכים על גג, הם לא צורכים סתם. הם צורכים בגלל שהם צורכים איזשהו חומר כימי, שגורם להם להתנהג בצורה כזאת.